במסגרת הלימודים שלנו, סעיפים אחרונים בחקירת פונקציה, אנחנו לוקחים דברים שאנחנו נתקל בהם בסוף שאלת חקירה ו... וננתח את זה. בסדר? יש לנו פה פונקציה fx שחקרנו אותה, זה היה בפונקציה טריגונומטרית, אבל החלפתי עם מספרים שיתאים לכולם. אלה זה, תמיד אפשר להתאים אותם לכל שאלה כמעט. זו פונקציה שחקרנו אותה, יש פה חור ב-0,0, שימו לב, ב-0,0 חור, זה נקודות קיצון, 1 חצי, בואו נראה שאין פה טעויות, מינוס 1, מינוס חצי, 2, מינוס 2, נראה בסדר. ואז יש לנו פונקציה gx שהיא שווה 1 חלקי fx, בשאלה, בשאלה אומרים, מובילים אותנו לאט לאט, מצא את האסימפטוטות, מצא את זה ומצא את זה, אני אעשה את זה כשיעור ואנחנו נסרטט אותה ישר. כשיש לנו פונקציה שמוגדרת בעזרת פונקציה אחרת, אז אוטומטית, הפונקציה g יורשת את תחום ההגדרה של fx. יורשת. היא לא יורשת אסימפטוטות וחורים. היא יורשת תחום הגדרה. זאת אומרת, זה לא אומר אם לזו יש חור, אז גם לזו יש חור. אבל מה? כמו שאנחנו רואים, היא לא מוגדרת באפס. זה שזה חור, זה עניין אחר. היא יכלה להיות אסימפטוטה. בכל מקרה, תחום ההגדרה של g היה x שונה מאפס. גם אם זה היה חור וגם אם זו הייתה אסימפטוטה. יורשת את תחום ההגדרה. כמו כן, אחרי שרשמנו תחום ההגדרה שיורשת, אז רשמנו תחום ההגדרה של fx. כמו כן, ב-fx זה רציפה, כמו שרואים. או כמו שחקרנו והבנו את זה. כמו כן, אנחנו לא רוצים שהמחנה של gx יתאפס. נכון? לא רוצים שהמחנה יתאפס. ולכן נבדוק מתי fx, שזה המחנה של g, מתאפס. על סמך הגרף, כן? מודגש פה הנקודות האלה. היא מתאפס ב-2, סליחה, ב-2 ובמינוס 2. אז x שונה גם מ-2 וגם מינוס 2. אסור שיהיה. זה, אני יודע בוודאות, שזה הולכת להיות אסימפטוטות של g. אני כבר מסביר, gx, זה הולך להיות אסימפטוטה, מינוס 2 ו-2. למה? כי זה מאפס את המחנה של G, אבל לא את המונה, המונה מספרי. אוקיי. כלל נוסף, בתיאור כזה, בתחום שבו fx יורדת, gx עולה. בתחום שזו עולה, gx יורדת. בואו ניגש ונעשה את הסרטוט. לא לשכוח ב-x שווה 0. אני לא יודע. אני לא יודע אם זה חור, האם זה חור או אסימפטוטה. אני תכף אסביר את זה אולי בכמה מצבים. בואו נראה, פה במינוס 1, בואו נשאום מינוס 1, הפונקציה הזו יורדת, בין מינוס 2 ומינוס 1 יורדת. שימו לב, עוד משהו, תלמידים לפעמים מתבלבלים, כאילו gx לא משנה תחומי חיוביות ושליליות, איפה ש-fx חיובית, גם זו חיובית, איפה ש-fx שלילית, גם זו שלילית. למה? כי יש פה 1 חלקי. 1 חלקי חיובי זה חיובי, 1 חלקי שלילי זה שלילי. אז היא לא פתאום עוברת מלמטה למעלה. נחזור, בין מינוס 2 ומינוס 1, זו יורדת, אז זו עולה. בין זה ל-0, זו יורדת. עכשיו שימו לב, אתם רואים לאילוץ של הסרטוט? זו יורדת, ונראה שיש לה אסימפטוטה. אנחנו תכף נעשה דברים יותר לחיזוק הדבר הזה. אז לזו נוצר, זו יש לה מינימום, אז זו יש לה מקסימום. מה שיעורי המקסימום, ה-x יהיה אותו x, אבל ה-y שמתקבל, ה-y של g זה תמיד 1 חלקי ה-y של f. עוד פעם, ה-y של g, 1 חלקי ה-y של f. ה-y של f זה מינוס חצי, אז 1 חלקי מינוס חצי זה מינוס 2. אז יש לה פה במינוס 1, מינוס 2. תכף אני אחדד את זה למה זה אסימפטוטה ולא חור. לא יכול להגיד שזה... חומר שהוא מדויק וזה, זה יש פה תחושות יותר, כי אתם לא, אנחנו לא לומדים כל כך את הדברים האלה לעומק יותר מדי. אותו דבר מהצד הזה, בין 0 ל-1, פה 1, בין 0 ל-1, הפונקציה הזו עולה, זו יורדת. זו יורדת, אז זו עולה. אז יש לה 1, ומה ה-y שלה? אתם רואים, זו מקסימום, זו מינימום. מה ה-y? 1 חלקי fx, 1 חלקי חצי זה 2, 1, 2. עכשיו, תראו, מי שעובר יכול להגיד, אולי גם פה חור ופה חור, איך אני יכול לדעת? אז באמת, אנחנו לא כל כך מעמיקים בדברים האלה, בחקירות האלה, מי יודע, אולי עם השנים הבאות, אבל שילמדו אותנו, בסדר? שאנחנו נלמד, ולא כל דבר כזה אינטואיטיבי, תחושות.
בסדר, יש דרך אחרת, אחת לקחת מחשבון, חברים, ולהציב בפונקציה, היא קיימת. היא קיימת, יש לנו פונקציה ידועה. ולהציב בה ולראות, להציב ערכים הולכים וקרבים לאפס מצד ימין. תראו סימון כזה, מצד ימין לאפס, בסדר? 0.00001, ואתם תראו, כשאתם מציבים מספר שהולך ומתקרב לאפס, אתם תראו שבעצם אנחנו מקבלים מספרים הולכים וגדלים, חיוביים הולכים וגדלים, אז אתם מבינים שזו אסימפטוטה. לעומת זאת, אם נתקרב לאפס מהצד השלילי, מהצד הזה, נציב מינוס 0.001 וכו' וכו', אנחנו נראה שאנחנו מקבלים מספרים גדולים, נקרא לזה במערכות גדולים, אבל שליליים. מינוס מיליון, מינוס 2 מיליון, מינוס 10 מיליון. זה אומר שזה אסימפטוטה, בסדר? זה לא חור. חור זה מתנקז, מתכנס סביב איזשהו מספר. אז זו דרך לבחון את זה. גם תראו בהיגיון. ננסה להסביר את ההיגיון. 1 חלקי fx. בקטע הזה, כשמתקרבים לאפס, זה לא נהיה אפס, אבל זה נהיה מספרים ששואפים לאפס, שמאוד מתקרבים לאפס. דמיינו שאתם עושים במחשבון או בראש, 1 חלקי שבר מאוד קטן, 0.00001. זה הופך להיות מספר גדול, כן? 1 חלקי 0.1 זה 10. 1 חלקי 0.01, בסדר? זה 100. ואז המספרים הולכים וגדלים. ככל שזה מספר הולך ומתקרב לאפס, אנחנו נקבל 1 חלקי, נקבל מספרים הולכים וגדלים. אז אפשר לבחון את זה ככה, או במחשבון. תגידו, אבל אם אין לי את הפונקציה, אז המחשבון לא יכול לעזור לי, נכון? אז כמו שהסברתי עכשיו, תדמיינו. בסדר? מה שהסברתי, שאני מתקרב לאפס מהצד הזה, אני מציב בעצם מספרים הולכים וקרבים לאפס, אז 1 חלקי מספרים ששואפים לאפס, לא 1 חלקי אפס, ששואפים לאפס, זה יהיה אינסוף או יהיה מינוס אינסוף, תלוי מאיזה צד. זה חידודים, בסדר? זה באמת, זה נושאים שחבל שהפיקוח לא דואג לנו שנלמד את זה כמו שצריך, להוריד נושאים, ובמקום זה להביא נושאים של לימיטים, גבולות וכל מיני דברים כאלה, ומאלץ אותנו ללמוד את זה בצורה אינטואיטיבית, בלתורים, תוך כדי תנועה. זהו, אבל אנחנו לומדים, זה מה שנקרא ללמוד תוך כדי תנועה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.